de Ja, la vez hacia Reca, me llame Seotra, le coge Gatol, Cushia, Omer Ramban, lo que tuvo Torah, Lama Avraham Avinu Nifrar, Lot, Ketuv, Ish Tzadik, Haya. Aval Avraham Avinu, lo Ketuv, Shum Davar. Omer HaMaharal, Besefer Netzach Yisrael, Yudalef, Hashela y Achuva. Zero son Hashem. Vezeu. Im Avraham Avinu Nifrar, Biglal Siva. Az Betzem Lohu Nifrar. El Asiva Nifrara. ואם הסיבה נעלמת, אז גם הבחירה נעלמת. אז זה לא נצרי. אבל זה רצון. רצון השם. נוח, זה בגלל שהוא צדיק. אז אם הוא לא צדיק, אז לא. כמו שקרה לדור המבול, ויתכן גם עולמות שקדמו. בונה עולמות ומחריבן. אבל אברהם אבינו זה בלי סיבה, בלי תנאי. זה נצרי. זה, כמו שאמרנו, זה רצון. זה לא חוכמה. קושיה. מה זאת אומרת זה לא חוכמה? הקדוש ברוך הוא לא פועל בחוכמה. ואברהם אבינו בעצמו כתוב בסידור עולות ראייה אלוקי אברהם ליצחק וליעקב. שאברהם אבינו הגיע לריבונו של עולם דרך חוכמתו. כלומר העולם מלא חוכמת השם ומתוך הכרת החוכמה שבעולם מגיע הוא הגיע לריבונו של עולם. תשובה. ודאי מלא על עולם מלא חוכמה. מה רבו מעשיך, כולם בחוכמה עשית, מה גדלו מעשיך, מה רבו מעשיך, כולם בחוכמה עשית. ודאי שיש ספקות. ודאי שיש חוכמה עצומה, אלא הקדוש ברוך הוא אינו כפוף לחוכמה, הקדוש ברוך הוא בן חורין, זה רצונו יתברך, ורצונו יתברך מתגלה בזה, שבחוכמה, שברצון האלו. שם התורה, קושיה. הרב קוק כותב בספר אורות של נצרות באורות התחייה, בישראל ובתחייתו. שהנצרות העמידה את החסד מעל הכל. חסד, מחפר וכו'.
וזה לא טוב. מה זה חסד? צריך דין. ולא רצון השם, הוא אוהב אותנו. אז הכל מסתדר. תירוץ. מה זה קשור? בחירת אברהם אבינו היא בדין, היא בגזרה אלוקית, אבל ברור שיש לו אחריות, יש לו בחירה חופשית. אם הולך על פי הטבע שהטביע בו ריבונו של עולם, מה טוב? יש לו בחירה. אם הולך נגד, נגד לא טוב. לא בגלל זה בחירתו תיעלם, אלא הוא יענש. הכל מורכב משתיים, אומר הרב קוק, באיגרת תקנה, סגולה ובחירה. יש סגולה אלוקית, טבע אלוקי, רצון אלוקי. אבל לאדם יש בחירה חופשית. לפעול על פי הסגולה הזאת או לא. זו בחירה שלו. אם הוא הולך על פי הסגולה, או, מה טוב, ברכה. הוא לא הולך על פי הסגולה, כללה. לא טוב. אבל זה לא הנצרות שביטלה את החובה, שביטלה כל המצוות, ואוטומטית אדם עף לעולם הבא, בין שהוא צדיק ובין שהוא רשע. לא לערבב שני דברים. יש ביטול המצווה, ביטול החובה, ביטול האחריות, כמו שאמרו הנוצרים, ויש אחריות האדם, שכר ועונש, על יסוד הגזירה האלוקית. אדם צריך להיות נאמן לטבע, לא כמו הדור שלנו, שאחת מהבעיות הקשות, מלחמות הרוח הקשות, זה שהם נגד המהותנות, באנגלית אסנציאליזם. הם אומרים, אין מהות. אין מהות. אדם קובע את המהות, קובע את הטבע. אין מהות איש אישה, אין מהות יהודי גוי, אין מהות טוב ורע. האדם מחליט. לא נכון. יש מהות. קושיה. אברהם אבינו. זכות גדולה, הלך, השם אמר לו לך לך, הלך, אבל בסוף פרשת נוח כתוב שתרח אביו, ויקח תרח את אברהם בנו, את לוט בן ארן בן בנו, וצרי כלתו, אשת אברהם בנו, ויצאו איתם מאור כסדים ללכת ארצה כנען. אם כן אתה רואה שזה לא זכות גדולה של אברהם אבינו, שתרח, תרח, כבר יצא לדרך, לא ציווי. התנדבות מעצמו. קודם סולדה. מי אמר שהתנדבות זה יותר טוב מציווי?
Gadol la mitzvah vose, me la mitzvah venose. Me. Mishéno mitzvah vose. Maral masbir. Imu mitzvah siman sheze tivo. Imu la mitzvah. Ze lo tivo. Ay. Devoto. אבל גם לא גם לא מצווה ועושה יש לזה והנה תרח יצא מעצמו אבל כבר תרצנו כן תרצנו גדול מצווה ועושה ציווי אלוקי הציווי אלוקי גם לא ינתן למי שלא נוטה לזה מעצמו הוא לא יקשיב, הוא לא ישמע. אבל, על עצם השאלה, זה נכון. אבל, דילגתי סוף הפסוק, ויבוא התחרון, וישמשה. תרח נתקע באמצע הדרך. אבל מה אכפת לי? מה אכפת לי? אם תרח יצא, לא יצא. נתקע באמצע הדרך, לא נתקע באמצע. מצא חן בעיניו, חרן. פתאום לא רצה ארץ. תשובה זו שאלה מרכזית עולמית. להיתקע באמצע הדרך. זה דומה לדברי הרמב״ם בתחילת הלכות עבודה זרה, שהמין האנושי עשה טעות גדולה, ואמר, כיוון שהקדוש ברוך הוא, יש לו שליחים, מלאכים, כוחות טבע, אני צריך לכבד את השליחים של הקדוש ברוך הוא. וזה עבודה זרה. שהוא עובד לא את השם, אלא את גילויה. זה עבודה זרה. קושיה. למה זה עבודה זרה? מה הסברה? למה לא לעבוד את השלוחים? זה המלך? זה השר של המלך? צריך לכבד השר של המלך. אפילו צריך לכבד את החייל הקטן של המלך. מה הבעיה בזה? תשובה. אם אתה פוגש את השר של המלך ברחוב, ודאי תכבד אותו. אבל אם אתה פוגש את השר של המלך, כשהוא עומד על יד המלך, אתה תשתחווה לשר? זה חטא נגד המלך. זה חטא לז מייסטטיס נגד המלך. לא יהיו לך אלוהים אחרים על פניי. ואם זה לא על פניי? אין אם זה לא על פניי. תמיד זה על פניי. מלא כל הארץ. כבודו. ידידי היקר, אתה עובד עבודה זרה של האמצעים. אתה נתקע באמצע הדרך.
אתה הולך את חרן, אתה נתקרן סתר. אגב, למה עבודי עבודה זר? נתקעו באמצע הדרך, ועבדו לגילויים של האל. כגון הנוצרים, שימצו את הבן, ודרך הבן מגיעים לאב. כי אב, תשובה. אומר עובד עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא, לא רואים אותו, לא שומעים אותו, לא חשים אותו, לא מריחים אותו, לא נוגעים בו. אני רוצה קשר, אני רוצה קשר. זו שאלה טובה, אבל התשובה לא טובה. מה התשובה? קשר עם גילויו, קשר עם אותו איש. אמרנו, זה מה שנורא, שאתה מסתחווה לשר על יד המלך. אבל לסחבות לשר שאין מלך, בסדר גמור. אבל אין מלך, לא רואים את הקדוש ברוך הוא. אתה לא רואה, אבל הוא נמצא. ממלא כל עלמין, לאתר פנוי מיני. מה? אתה מקצין ריבונו של עולם בעולם? לא. ריבונו של עולם הוא מעל העולם. הוא מתגלה בעולם. הוא רחוק. הוא קרוב. הוא בלשון הוא, ובלשון אתה. ברוך אתה, ברוך השם. אלוקים, אני לא יכולה, משהו קיצן, זאת הלשון. הוא גוף שלישי. הקדוש ברוך הוא קרוב, והוא רחוק. אני לא צריך להמציא אמצעים. יש לי קשר בלתי אמצעי עם ריבונו של עולם. ויפח באפיו נשמת חיים. יש באדם נשמה שהיא גילוי אור אלוקי בעולמים. אני לא צריך להמציא משהו. יש לי קשר פנימי, נשמתי. הקשר האינסופי שבנשמה, הוא מתחבר עם אור אינסוף. אמרנו, דור אנוש נתקע באמצע הדרך, חרם נמצא ונתקע באמצע הדרך. למה עובד המזר נתקרן בסדר? כי בסוף הדרך הוא לא פוגש אלוקים. אז בשביל מה לא ללך? באמצע הדרך יש לו קשר. קשר טוב ונעים. למה חרן? נעצר באמצע הדרך, כי הוא לא רצה פתאום להגיע לארץ כנען. כי קשה שם, לא נעים שם. חרן, מקום נעים, מקום נחמד, מקום של הנאה. מקום אנושי, עדיף מקום אנושי נחמד ממקום אלוהי רחוק.
Amar, Haran. Amrov de Avodazara, Adiv, El, Karov. Aval Vishu, Yoter Namur. Aval Anachnu Mai Gim. Anachnu Magaito. Adiv Aben, Amro Anotzrim. Masharav. Ki Aben, Eshli Maga. Aav, Eli Maga. Lo Naron. אמרנו, ודאי שיש. דבקות אלוקית, אמונה בשם, ודאי שיש לנו קשר ומגע. ריבונו של עולם הוא מעל העולם, הוא בתוך העולם. ממלא כל עלמין, עבודה זרה של האמצעים, חצי הדרך, שיהיה אנושי נעים. תארך, הלך לארץ ישראל, נעצר באמצע הדרך, כי שם, מה שהוא עשה, זה מקום אנושי נעים. חצי דרך. המין האנושי עושה חצי דרך. חצי שבת. שבת חברתי, פוגשים אנשים, משוחחים בנימים. חצי שבת. שבת. יום מנוחה וקדושה אצל הגויים, יום מנוחה, חצי הדרך. גם יהודים שעושים שבת חברתית, יום מנוחה, חצי הדרך. מה יש בסוף הדרך? עולם הבא. שבת אחד משישים מעולם הבא. שבת מעין עולם הבא. חצי דרך. שבת חברתית, עבודה זרה של האמצעים, עצירה באמצע הדרך לארץ כנען. טוב לחרן. חרן זה הכנען שלו. אם כן, עבודת האמצעים זה לא אלוקי, זה עבודה זרה. חצי שבת זה לא אלוקי, וגם חצי דרך זה לא אלוקי. זה אנושי. אנושי נחמה. אבל ארץ ישראל זה לא אנושי. זה אלוקי. אל תתרי לומר לו, לסור לסגת, ארץ ישראל, זה יהרוס את הביטחון, זה יהרוס את הכלכלה. כל אלה נימוקים טובים. אבל הם אנושיים. הנימוק הוא שזה ארץ השם, הוא ציווה לעם השם, לקיים תורת השם על ארץ השם. ודאי שהיו סיבות של צדקות לאברהם אבינו, אבל זה לא בגלל הצדקות, אלא זה גזירה אלוקית. זה אלוקי. קושיה.
הנצרות המציאה תחנות ביניים, שריבונו של עולם אי אפשר להשיג. הוא רחוק, הוא קר, הוא מנוכר, הוא מרוחק. ואנחנו אומרים הוא כחול. אבל מה זאת אומרת הוא כחול? תשאל יהודי פשוט. אתה נפגש עם ריבונו של עולם? אתה קרוב? לא. אז מה זאת אומרת יש לנו קשר עם ריבונו של עולם? אומר ספר קרוא הכוזרי. כשאני אומר, אני יש לי קשר עם ריבונו של עולם, אני לא מתכוון לאדם האישי, אלא לאדם ההיסטורי. כלל ישראל. כלל ישראל יש לו קשר נצחי עם ריבונו של עולם. לא הפרט. קודם אמרנו, אם השם בוחר בנו בגלל סיבה ונעלם את הסיבה, נעלם את הבחירה. נכון. אבל זה בלי סיבה. יש סיבות. אבל לא בגלל זה נבחרנו. ויש לנו קשר עצמי, ריבונו של עולם. מי זה אנחנו? כלל ישראל. נשמת האומה. ומתוך כך, כל פרט באומה. זה דבר שהנוצרים הנ"ל לא הבינו. כל זה כתוב בספר. פרקים על גבי פרקים. הם לא הבינו מה זה כלל ישראל. ראו העם חוטא בשפל המדרגה. השם עזב אותם. לא נכון. השם לא עזב אותם. מה לא עזב? תראו חורבן. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, פיזור, גלות. השם עזב אותם. לא נכון. השם לא עזב אותם. לא עזב את כלל ישראל. ואנחנו, הנוצרים כפרו בכלל ישראל. אז אין לי כבר מעבר. לנו יש מתווך. כלל ישראל. אני דבוק בכלל ישראל, בנשמת האומה, אני דבק בשם. הנוצרים אלה עם כלל ישראל. המציאו את אותו איש. שהוא יהיה המתווך. יחליפו כלל ישראל באותו איש. פירשו את הנבואות על כלל ישראל על אותו האיש. עד כאן ביררנו את הנושא. בחירת אברהם אבינו היא לא בגלל סיבה, היא גזרה אלוקית. עיין ספר שיחות הרב צבי, כרך סגולת ישראל, שכולו מדבר על נצח ישראל. הפרט דרך כלל ישראל. נשמת היחיד דרך נשמת האומה. ברוך אתה השם דרך אלוקי אברהם, ישראל, יעקב, הילד, ידיד, נורא, נורא, אל עליון. ברוך השם.
עד כאן היום, ברוכים תהיו, אין שאלות. אותו איש עצמו ביטל את כלל ישראל, או שתלמידיו עשו ממנו מה שאפילו לא הוא עצמו לא מתכוון. עיין חוברת הרב צודה, יהדות ונצרות. באגרות עשאוהו הגויים עבודה זרה. 300 שנה אחרי שהוא הופיע. בגמרא מסופר שאותו איש נידון מסית, מדיח, מחשף. לא כתוב שם שהוא עשה את עצמו אלוה. זה קרה אחר. תגידו, מה אין אף קבינה? אין, רבנו שלום. אותו איש, הגויים עשו אותו עבודה זרה. אבל זה לא אומר שהוא היה צדיק הדור. הוא היה חצוף, הוא היה בעל גאווה, ועוד חסרונות כאלה. עיין שיחות הרב צודה, יהדות ונצרות. טוב, עד כאן היום, בחסדי השם אני. שבת שלום ומבורך.